הלו. ממי, טוב שהתקשרת. התגעגעתי. אדם כותב את חייו. כל השיחות אתה ניהל עם שיחה אחת. כל האנשים שהכירה מיש אחד. כל הזמנים בהם חי הם זמן אחד. קבלי את גורלך. ואותו הוא הנצח. אין ביכולתי לעשות דבר. ולכן הוא בז לנצח. מה אומרים שיש לה? שלא ישנה טוב בלילה. אדם מצלם את חייו. וכל הרגעים שצילם הם רגע אחד. זה אמפסיב. זה פתת מן הרעו. חיים. מתחיל של הבריס. צילם עץ. אך לא ידע שהוא מצלם את אמו. צילם דרך אפר. לא ידע שהוא מצלם את אביו. צילם התחלה. וגילה שצילם את הסוף. צילם את אהבתו. וגילה שצילם את אהבתו. אתה רוצה עוד משהו להגיד לאמא? אדם מתעד את חייו דרך מושאי אהבתו, וכל המושאים הם אהבה אחת. וכל השתיקות שקולות לשיחה אחת, וכל השיחות שקולות לשתיקה.